חבר הכנסת פינדרוס, לשמוע אותך עומד פה ונותן לנו הצעות איך לשלוח את הילדים שלנו לקרב, פשוט אני אפילו לא יודע איך להתחיל להגיב לזה, ואני צריך עכשיו איפוק מטורף כדי לעצור את עצמי כאן לכבוד ראש השנה. לא יאמן, לא יאמן שאתה עומד כאן, לא יאמן שאתה עומד כאן ונותן לנו הצעות ומטיף לנו איך לשלוח את הילדים שלנו לקרב. אתה מדבר, אתה נותן לנו הצעות עכשיו. תודה, חבר הכנסת פינדרוס.